של מלחין ליאונרד ברנשטיין, שכולם מכירים אותו, וכולם מבינים מה זה יהיה. סיפור הברברים, או The West Side Story, ואתם יודעים שזה ממש מיוזיקל עולמי, ואומרים שזה אותו סיפור כמו רומאו וג'וליה של ויליאם שייקספיר, אבל בזמן שלנו זמן מודרני. היום אנחנו מנגנים בשבילכם I Feel Pretty. כולם יודעים, האריה הזה זה ממש מאוד מפורסם. אני חייבת להגיד משהו מאוד חשוב בהופעה שלנו. הכל מההתחלה עד הסוף זה עיבודים של אלכס. אתם כולם יודעים מה זה. כי זה לא כתוב בשביל שני כינורות בכלל, זה בשביל תזמורת ומקהלה, זה ממש יצירות שלא בשביל שני כינורות, אבל הוא כתב וזה לדעתי מאוד מוצלח. I feel pretty.